שלום לכולם וברוכים הבאים. תראו, בספורט הישראלי יש כל מיני סיפורים, אבל יש חידה אחת, פאזל של ממש. איך קרה שדווקא בענף שנקרא דרך הרכה, ישראל מצא את הדרך הכי קשוע והכי מהירה לפסגה העולמית? היום אנחנו הולכים לפרק את הסיפור המדהים הזה של הג'ודו הישראלי. אז באמת, איך זה קורה? איך מדינה קטנה, בוא נודע על האמת, עם משאבים די מוגבלים, הופכת להיות מעצמה, שם דבר בעולם הג'ודו? כדי לפצח את זה אנחנו חייבים לצלול פנימה, קודם כל להבין את הבסיס, ואז נגיע לרגע אחד בזמן שפשוט שינה את כל התמונה. והסיפור הזה מתחיל ממספר, מספר אחד, פשוט, 9. 9 מדליות אולימפיות יש לישראל בג'ודו. זה הופך אותו ולא סתם, אלא בפער ענק לענף הספורט הכי מצליח שהיה לנו אי פעם. אבל תראו, המספר הזה, 9, הוא לא רק סטטיסטיקה יבשה. הוא סוג של תעלומה, והיום אנחנו פה בדיוק כדי לפתור אותה. אוקיי, אבל רגע. לפני שקופצים ישר לפאזל הישראלי, אנחנו צריכים לעשות צעד אחורה. בואו נבין רגע על מה אנחנו מדברים בכלל. מה זה ג'ודו? כי כדי להבין את ההצלחה, חייבים להבין את המשחק. והכל, אבל באמת הכל, מתחיל במשמעות של השם הזה, הדרך הרכה. אז הסיפור לוקח אותנו אחורה בזמן ליפן, שנת 1882. יש שם איש, פרופסור ג'יגורו קנו, והוא עושה משהו מהפכני. הוא מסתכל על אמנות לחימה עתיקה ומסוכנת, הג'ו-ג'יצו, ומחליט לנקות אותה. הוא מוציא את כל הטכניקות הקטלניות, ובעצם הופך אותה למשהו חדש לגמרי. שיטה חינוכית, כלי להתפתחות פיזית, מנטלית ואפילו מוסרית. וזה היה מהלך גאוני שפתח את הדלת להפיכת הג'ודו לספורט עולמי. ובלב הג'ודו עומדים שני עקרונות פילוסופיים, שהם בעצם מה שהופך אותו להרבה יותר מסתם ספורט. הראשון, סייריו זניו. שם מסובך, אבל הרעיון פשוט גאוני. יעילות מקסימלית, מאמץ מינימלי. כלומר, במקום להתנגח ראש בראש, כוח מול כוח, לומדים להשתמש בכוח של היריב נגדו, להפוך את המומנטום שלו ליתרון שלנו. העיקרון השני, ג'יטה קיוי, מדבר על רווחה הדדית. הרעיון הוא שהתקדמות אמיתית מגיעה רק דרך שיתוף פעולה. מתאמנים ביחד, עוזרים אחד לשני לצמוח, דואגים לבטיחות של הפרטנר. שני אלה ביחד הופכים את הג'ודו לדרך חיים של ממש. אז איך כל הפילוסופיה היפה הזאת נראית בפועל על המזרן? איך מנצחים? ובכן, הכל מסתכם בשתי מילים. יש וזארי, שזה נקודות. זה כמו מכה חזקה, צעד משמעותי בדרך לניצחון. שני וזארי ומנצחים. אבל יש את האיפון, ואיפון זה נוקאוט. זה נגמר, הטלה מושלמת על הגב, ריתוק של 20 שניות, הכנעה, הקרב נגמר מיד. פשוט, חד וסופי. אוקיי, אז אחרי שהבנו את החוקים והפילוסופיה, בואו נחזור הביתה, לסיפור שלנו, לסיפור הישראלי. כי הסיפור הזה הוא לא יתפתח לאט לאט. ממש לא. הוא מתחיל בפיצוץ, בום אחד גדול. רגע אחד מכונן באולימפיאדה אחת ספציפית, ברצלונה 1992. עכשיו, ברור שההצלחה הזאת לא צצה פתאום משום מקום. היו יסודות, היו חלוצים עוד בשנות ה-50, כמו משה פלדנקרייס. הייתה אפילו הופעה אולימפית ראשונה ב-76. הונחה תשתית, נזרעו זרעים. אבל כל זה היה, אם תרצו, השקט שלפני הסערה. כי אף אחד, פשוט אף אחד, לא היה מוכן למה שעמד לקרות בקיץ של 1992. התאריך 30 ביולי 1992. יעל ארד עולה על המזרן בברצלונה, ובסוף יום מפרך היא זוכה במדליית כסף. צריך להבין, זאת לא הייתה עוד מדליה, זאת הייתה המדליה האולימפית הראשונה, אי פעם, למדינת ישראל, בכל ענף ספורט שהוא. באותו רגע היסטורי, משהו נסדק. תקרת זכוכית פסיכולוגית של אומה שלמה פשוט התנפצה לרסיסים. וכאילו, שזה לא הספיק, הסיפור רק התחיל. פחות מ-24 שעות אחרי יעל, אורנס מג'ה עולה על אותו מזרן וחוזר עם מדליית ארד. המעלומה הכפולה הזאת, הכסף והארד תוך יממה, פשוט הציתה את המדינה. ג'ודו, שהיה ענף יחסית נישי, הפך בין לילה לסמל. סמל של הצלחה ישראלית, של אנחנו יכולים, של גאווה לאומית. אוקיי, אז זה הרגע, זה הניצוץ. אבל איך הניצוץ הזה הפך למדורה? איך ההצלחה הנקודתית הזאת בברצלונה הפכה אותנו למעצמה של ממש? כאן, בדיוק כאן, אנחנו מגיעים ללב העניין. בואו נפרק את המרכיבים הסודיים, את האנטומיה של ההצלחה הזאת. אז מה המתכון הסודי? מסתבר שהוא מורכב מ4 חלקים, שיצרו יחד, אתם יודעים, סוג של שערה מושלמת. אז קודם כל, היה הניצוץ של ברצלונה 92.
זה יצר מין כדור שלג חיובי. פתאום היה עניין ציבורי, הגיע יותר כסף, ואלפי ילדים רצו להירשם לחוגי ג'ודו. במקביל קרה משהו היסטורי. העלייה הגדולה מברית המועצות לשעבר בשנות ה-90. זאת הייתה כמו זריקת מרץ אדירה למערכת, עם מאמנים וספורטאים ברמה עולמית שהגיעו ופשוט שדרגו את הכל. על זה תוסיפו את ההחלטה החכמה של הוועד האולימפי, שזיהה את הפוטנציאל והחליט להשקיע אסטרטגית לבקד את המשאבים בג'ודו. ומעל כל זה, יש את המרכיב הזה שקשה לשים עליו את האצבע, האופי הישראלי, החוצפה, החוסן המנטלי, היכולת לאלתר תחת לחץ. כל אחד מהגורמים האלה חשוב, אבל החיבור של כולם ביחד, זה מה שיצר מכונה משומנת לייצור מדליות. וכשהמכונה הזאת נכנסה להילוך גבוה, התוצאות דיברו בעד עצמן. בואו נסתכל על המספרים, הם מספרים את כל הסיפור. התחלנו עם זה, וזה המספר החשוב מכל. 9 מדליות אולימפיות. הישג שאין לו אח ורע בספורט הישראלי, נקודה. אבל זה לא רק השיא האולימפי, זה קורה כל הזמן. תוסיפו לזה 15 מדליות באליפויות עולם. זאת כבר לא הברקה, זאת עקביות. זאת הוכחה שאנחנו שם, בצמרת, באופן קבוע. ומה קורה בחצר האחורית שלנו באירופה? פה זה כבר סיפור של דומיננטיות. 41 מדליות באליפויות אירופה. תראו, המספרים האלה לא משקרים. זאת לא הצלחה מקרית, זאת פשוט אימפריה. אז כן, בסופו של דבר, ההצלחה המדהימה של הג'ודו הישראלי היא לא קסם, היא נוסחה. היא תוצאה של רגע היסטורי אחד, שפגש שילוב נדיר של תרבות, כישרון והשקעה חכמה. אבל כמו בכל סיפור גדול, להגיע לפסגה זה דבר אחד, ולהישאר שם זה סיפור אחר לגמרי. ההצלחה מביאה איתה לחץ, ציפיות, ואת האתגר התמידי לשמר את המצוינות. וזה מוביל אותנו לשאלת הסיום. אחרי שהג'ודו הישראלי טיפס כל כך גבוה, מהו האתגר הבא שעומד בפניו? איך שומרים על המקום בפסגה? תודה רבה שהייתם איתנו.